הפועל תל אביב מתארחת בביתה של הפועל ראשון לציון, ואני יכול לשער שאת המופע הזה שאנחנו לא אוהבים לראות בגלל הפירוטכניקה, אבל על המופע הזה עבדו כאן חודשים רבים, כי לרגע הזה הפועל תל אביב לא רצתה להגיע, אבל זו המציאות, והקהל מבין כמה הקבוצה צריכה אותו. אני לא זוכר את הלאומית עם כזאת פתיחת עונה. תשמע, זה מזכיר מגרשים קטנים באיטליה, כשאתה מגיע לראות את האולטראז, יש את המופעים האלה, זה יפה, זה חלק מהעניין, כל הזמן שזה לא מסכן אף אחד. כיף לראות את זה, זה מרגש לראות את זה גם מהצד. הפועל ראשון לציון היום
שמישהו יגיד שהוא מופתע ששיחקנו פה בקושי 10 שניות לפני שהמשחק נעצר. אף אחד לא יהיה מופתע, לפחות זה מאוזן, וזה מה שקורה. ניפגש בדקה העשירית. כי פשוט כל משחק מחדש, 10 דקות, רבע שעה, הופך להיות מפגן של יום עצמאות. אני קונה 10 דקות, אומרי, כי יש לי תחושה שכל האמלח שנשאר במחסנים מושלח כרגע אל קר הדשא, ויקח הרבה זמן. בסרביה בדרבי, כן? המטושטשת כאן בבלומפילד, שתי דקות של אין כדורגל לפניכם. מזכיר לכם, מה הטוב, מסכות.